נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. לעצמכם ערוץ טלוויזיה שמשוחרר משיקולי רייטינג, כזה ששם במרכז את יוצרי התוכן והקהילה ממנה הם באים. יכולים לכפוס גם את העולם התקשורת. בעידן שבו הכל נמדד על פי אחוזי צפייה ולייקים, זה נשמע דמיוני. אבל ערוץ כזה של שידורים קהילתיים אכן קיים בשלט, אם רק תגיעו למספר 98. יש פלטפורמה קהילתית שבה כל מי שרוצה יכול לתת ביטוי לשפה שלו, לתרבות שלו, לדעות שלו. דוברי העיראקית, דוברי הרוסית, בעלי זיקה אקולוגית, הקהילה ההומו-לסבית או הטלוויזיה החברתית. ואכן, ערוץ 98 משדר 24 שעות ביממה, תוכניות שמופקות על ידי אלפי מתנדבים, מ-100 גופי שידור קהילתיים וב-22 שפות. ביטוי דמוקרטי לקשת התרבויות והדעות בחברה הישראלית. המדינה, שאמונה על התמיכה בשידור הקהילתי, פועלת להחלישו, בדיוק כפי שעשתה לחדשות המקומיות שבשיטת הסלאמי הלכו ונסגרו. ב-2012 קוצץ התקציב שמוקצה לגופים הקהילתיים בחצי, מ-3 מיליון ש"ח ל-1.5 מיליון, ותהליך הגשת הבקשות הפך למסורבל מאוד. התוצאות לא יכלו לבוא. אם ב-2011 קיבלו תמיכה ממשלתית 62 גופי שידור, מספרם צנח ל-31 בלבד ב-2014. קבוצות ראו שלא רק שהן מגישות וממלאות את כל התהליכים, הן נקראות כל פעם חזרה על ידי רואי חשבון של משרד התקשורת, שאחראי על כל העניין, וכל הזמן יש התכתבויות, הטופס הזה חסר, הטופס הזה לא שלם. אם אנחנו בסופו של דבר מקבלים 15,000 שקל, אז אנחנו בשביל מה לבזבז קרוב לשני שליש מהסיפור הזה לרואי חשבון? ולכן כמות הקבוצות שמגישה כל שנה הולכת ופוחתת בגלל הבירוקרטיה שנוצרה על ידי משרדי הממשלה. המדינה בודקת כל גוף שידור על ידי 3 משרדי ראיית חשבון פרטיים שונים. משרד ראשון יבחן האם ראוי לספק לגוף אישור ניהול תקין מטעם רשם העמותות. משרד שני יבחן את בקשת התמיכה של הגוף מטעם משרד התקשורת. משרד שלישי יבצע ביקורת עומק מטעם משרד האוצר לגבי אופן ניצול כספי התמיכה. שילוש הבדיקות עולה למדינה לא פעם יותר מגובה התמיכה שניתנת לגוף הנתמך. אין ספק שבמצב עניינים זה משתלם למדינה לעשות הכל כדי לצמצם את מספר הגופים הנתמכים. אני מרגישה שיש פה רגולציה ועודף רגולציה ורגולציה על רגולציה, ובסוף, בשורה התחתונה, כל הסכום הוא מסתכם ב-20,000 שקלים. זה משהו שהוא נשמע לא הגיוני. הטלוויזיה הקהילתית של חדרה מופעלת על ידי 40 מתנדבים, גמלאים ברובם. הם מסתייעים בעמותה למען הקשיש כדי לממן את פעילותם השוטפת, מכיוון שהתמיכה השנתית ממשרד התקשורת מגיעה רק בסוף השנה. אנחנו מקבלים את הכסף רק לקראת דצמבר. ובעצם, אז אם לא היינו, אם לא היה לנו את המימון ביניים של העמותה, לא היינו יכולים להסתדר. ומה שקורה זה שרק מי שיש לו על מי להסתמך, בעצם יכול להפעיל טלוויזיה קהילתית. כי אתה לא יכול רק בסוף שנה לקבל על הוצאות שהוצאת במהלך השנה. אני לא יודע למה התקציבים בעצם מתמעטים משנה לשנה. אנחנו מגישים את הבקשה כמו בכל שנה, וכל שנה זה יורד ויורד. פעילי התוכנית סביב הטבע מצאו פתרון.
הקבוצה ממשיכה לשדר בתמיכת החברה להגנת הטבע, מה שמוביל לניגוד אינטרסים ופגיעה בעצמאותו של השידור. אנחנו כן רוצים להישאר גוף עצמאי וניטרלי ופחות להסתמך על תמיכות חיצוניות, שהמתנדבים שלנו יהיו אלה שיכתיבו את התוכן, שהם ייצרו את התוכן בעצמם, שנוכל להקדיש זמן להכשרה שלהם. וברגע שאנחנו נתמכים על ידי גוף כמו החברה להגנת הטבע, אנחנו יותר עושים פעילויות שקשורות אליהם. כלומר, אנחנו מפיקים תוכן שהוא מאוד מאוד מתוך החברה להגנת הטבע. היעדר שקיפות באופן הקצאת התמיכה מקשה על גופי השידור לשפר את בקשותיהם לעתיד ולבקר את אופן חלוקת התמיכות. עוד התברר כי המועצה לשידורי כבלים ולוויין האמונה על חלוקת התמיכות אינה מתחשבת באיכות התוכן המשודר לצורך הקצאת התמיכה, כמתחייב, בטענה שאין לקוח אדם לבדוק את התכנים. האם יכול להיות שכל הכספים בוזבזו על ביקורת ובירוקרטיה? לאחרונה, הטלוויזיה הקהילתית עמדה שוב בפני סכנה סגירה. הפעם עקב המלצת ועדת פילבר בראשותו של מנכ״ל משרד התקשורת, אשר המליצה להסיר את הרגולציה על השידור הקהילתי. לאחר לחצים מקשת פוליטית רחבה שהפעילו גופי השידור, חזרה הוועדה מהמלצותיה, אך תחושת האיום על השידור הקהילתי לא הוסרה. אני מדבר על ערוץ 98, הערוץ הקהילתי בכבלים. ומה המסר? לא אכפת לנו מכם, לא מעניין אותנו מה אתם עושים, לא אכפת לנו מהחיים שאתם חיים בארץ הזאת, אתם פשוט לא מעניינים אותנו. אני לא יכול להגיד שאני שמעתי ממישהו שהוא רואה בשידור הקהילתי איזה משהו שיש לו ערך חברתי, קהילתי, דמוקרטי וכו' וכו'. אני גם לא חושב שזאת השפה, זאת לא הטרמינולוגיה, ואני חושב שזאת הבעיה. שעובד פה קונגרס ציבורי, שכל המדיה עליו, אנשים מנהלים מסע ומתן, ההנהגה תפחד ממנו. אתה לוקח ישראלים ופלסטינים אנשים רגילים, שאומרים, ההנהגות שלנו יש להם קשיים, אנחנו רוצים לנהל מסע ומתן כדי ללחוץ אותם. משהו יעזור, רק הלחץ של העם. העם זה הכוח. פה המפתח של השלום והמפתח של המלחמה. אני רוצה שלום אמיתי, לא שלום נתניהו. כל מדינה תיקח מה שיש לה. אני חושבת שמעל הכל המפגש הזה הוא על המהות של להיפגש, של להפסיק לקיים את הקשר הזה בין שתי האומות האלה על סמך סיסמאות מפוצצות של פוליטיקאים, נאומים, בחירות, כותרות בעיתון. האם שתי מדינות לשני עמים, האם מדינה אחת, האם קונפדרציה? מה שהפתיע בגדול זה היה שאנשים באמת חושבים שעדיין מדינה אחת היא אופציה. עולים יביא אותנו לחיים בו, לחיות באחד, אין לנו ברירה. אנחנו זרע אחד, זרע של אברהם אבינו. ממשלות חותמות הסכמים, בסוגריים לא יהיה אינשאללה, אנשים עושים שלום. זה לא לראות את הישראלי הרשע, או לחלופין הערבי הרוצח, אלא באמת לבוא ולהיפגש, לראות שיש בני אדם משני הצדדים. אני הצעתי שאנחנו לא מדברים על זכויות, זכות אבסולוטית על הארץ. העם נגרר אחרי הממשלה, והממשלה אחרי העם. והייאוש גדול. אני בן אדם צריך שלום מהלב שלי. כן. אנחנו רוצים מדינה פלסטינית עצמאית, להרגיש את החופש שלנו, להרגיש את החיים כמו שצריך. אנחנו כולנו בני אדם, אין גבולות, no borders. We want to be human being. המחשבה שלנו שהרכיב החסר בכל תהליך שלום פה זה מעורבותו ושותפותו של הציבור. אם אנחנו נשאר בבתים ולא נדבר, חייבים לקום ולפעיל את הכוח שיש לנו פה, שיהיה משהו טוב לילדים שלנו וילדים שלכם. תפתחו את הלב, תפתחו את הראש. אני חושבת שברגע שאנחנו נמצאים פה בשדרות רוטשילד 500 איש, 250-200 פלסטינים, מדברים סביב ארוחת צהריים, ועוברים כאן כל כך הרבה אנשים, והם רואים שזה לא זוי לשבת עם פלסטיני ולדבר איתו, וזה לא בשמיים, וזה לא אגדה. למה שלראשי ממשלה שלנו תהיה מוטיבציה לדבר אם העם לא עושה את זה ולא רוצה לעשות את בעצמו? אין מישהו בשני העמים שמביא לשבת מסביב לשולחן כמו כאן, ולשוחח, לדבר. לראות אולי אנחנו כן מסוגלים להשפיע על אלה שאמורים להחליט שאפשר שוב לעשות דברים יחד. אם זה לא יוביל לשרשרת אירועים
ולאירוע הרבה יותר גדול, וליצור את אותו מומנטום לקונגרס, זה ימות כמו כל יוזמת שלום אחרת. ביום שלישי, ה-20 לספטמבר, הפלגנו בסירת המפרש זיתונה מנמל אג'אצ'יו שבקורזיקה לנמל מסינה שבסיציליה כחלק ממשט הנשים לעזה. יחד איתי היו 12 נשים ממדינות שונות מהעולם הערבי והמערבי, בהן חברות פרלמנט, עורכות דין מומחיות לזכויות אדם, פעילות ונשות תקשורת. صباح الخير السلام عليكم هاي الحمد لله the sea is getting calmer and we know how to go about handling ourselves we get less traumatized inshallah חלקנו 4 תאים סיפון ומטבח על אף התנאים המינימליים היחסים בינינו היו טובים וחברותיים Free Gaza. התקלחנו במי ים וישנו במשמרות. חלקנו למדנו איך להשיט את הסירה. I was a sailor before, but now I'm really young. I hope we get a big tuna fish. בהיעדר טלפונים ניידים ואינטרנט, ניהלנו שיחות עמוקות אל תוך הלילה, בעיקר על המצב הפוליטי, אי אלימות כעיקרון וכאסטרטגיה, מעמד האישה ועוד. טוב, כרגע ירדנו מהספינה בנמל מסינה, יש כאן קבלת פנים מדהימה על ידי הקהילה הפלסטינית, במקום על ידי תומכי פלסטין, תומכי עזה. יש כאן הרבה עיתונות, ההפלגה הייתה מצוינת, האווירה היא טובה מאוד, כולנו בתקווה אדירה שאכן נוכל להגיע לעזה. ואנחנו נתראה בהמשך הדרך. Tutti gli uomini nascono liberi e dunque dobbiamo lottare accanto a tutte le persone che hanno perso questa condizione. We're a peaceful mission and we mean no harm to Israel. We never wanted to come to Israel's shores. We don't want to stay here. We want to go to Gaza and we want the blockade to be ended. Together we will break the siege and end the occupation. So Viva Palestina. We will bring to the people of Gaza your love, your best wishes, as we all work for freedom and human rights for the people of Gaza. They have a right to be free. במסינה הנשים המצטרפות לחלק האחרון של המשט לעזה נפגשות להיכרות ראשונה ולסדנת אי אלימות. פעילות המשט לוקחות חלק בסדרה של מפגשים עם תומכות ותומכים מקומיים מקשת רחבה. מפליטים מתנדבים ועד לאנשי אקדמיה, חברי הקהילה המוסלמית, ראש העיר ושגרירת פלסטין באיטליה. בין המשתתפות למשט חברת פרלמנט שוודית שבעצמה הייתה פליטה מצ'ילי. בין מתנדבי הקהילה, בת פליטים מסרביה שגדלה בסיציליה. הזיתונה ממשיכה בדרכה. סולידריות נשית בינלאומית בתמיכה לשבירת הסגר על עזה. קוראים לי רים פיומי, אני בת 17 וחצי מג'לג'וליה, לומדת בבית ספר חינוך ומדעים תיכון ג'לג'וליה, ואני גם מתנדבת במלון ערבית מדוברת, שזה מיועד לדוברי עברית אשר מעוניינים לדבר ערבית. לפני 3 שבועות החלטתי ללבוש את הכיסוי ראש, החיג'אב, כדי לקיים מצווה בדת. לפני שבוע, כשהייתי עם אבא שלי בחברת פלאפון, שם היה סוכן ששאל אותי אם אני נשואה. אז נבהלתי מהשאלה והופתעתי ואמרתי לא. אז רוצה להבהיר את הנקודה הזו ולומר שלא, כיסוי הראש בכלל לא תלוי באם האישה נשואה או לא. יש המון בנות שלא מקבלים אותן בעבודה בגלל שהן לובשות כיסוי ראש וגם מתייחסים אליהן בצורה אחרת לעומת הילדות שבלי. אבל זה דבר מוזר כי אנחנו חיים ביחד יותר מ-50 שנה, כלומר שאנחנו יודעים אחד את השני. החלום שלי בעתיד הוא להיות רופאת נשים,
כי אני מאמינה שכל אישה נותנת את כל כוחה בחיים, בעבודה, בבית, לבעלה, לילדים שלה, לחבריה וכדומה. לפי דעתי, המינימום שאנו יכולים להגיש לה הוא הטיפול, וכל כך משמח אותי אם אני עושה את זה לנשים בחברה שלי ובכלל לכל נשי העולם. Thank you.
Thank you.
מה שיקרה בכפר נעלית. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו.